مش بس معركة المزرعة الصينية، في كمان معركة السويس لما فشلت القوات الإسرائيلية في اقتحام المدينة وتحولت دباباتهم إلى ركام. هنشوف دلوقتي شهادات جنرالات إسرائيل اللي تولوا مهمة اقتحام المدينة الباسلة، ووصفوا شراسة المعركة بمعركة ستالينغراد أثناء الحرب العالمية الثانية. יצאנו אנושה בשש בבוקר בלחימה אל העיר סואץ עם שני גדודים לפנים וגדוד אחד מאחור. הפקודה שנתן מפקד האוגדה, אם זאת סטלינגרד, אל תכבוש. אם זאת באר שבע, כן תכבוש. עכשיו, כשם התפקדו, קיבלתי פקודה לכבוש את סואץ, אם היא לא סטלינגרד. היו צינורות של דלק ושל מים. כל הדברים האלה היה צריך לכבוש ולנתק בלי שהפיצור מיץ. בכניסה לעיר היו כמה מוקדי אש שירו עלינו, אבל לא מי יודע מה רציני. ליד המסגד, ברחוב הראשי, נפתחה אש תופת. התחלתי לנוע ברגל לכיוון ההסתבכות. אחרי שתי דקות אני מסתכל אחורנית, אני רואה את המסעיות בוערות ומהבתים יורים אש על הכוח שלי. הכנסתי מהר את כל מי שיכולתי לבניין גדול, שני בניינים גדולים שהיו בפאתי הכביש. התבצרנו בהם וחיכיתי לפקודה. אני הגעתי למסקנה שזה לא עניין, צריך להפסיק את ההתקפה ולחלץ את הכוחות. אני הייתי מבקש לליבר. התקופה היא קשה, המלחמה היא קשה, היא כבדה. 80 לוחמים נפלו בקרב המר והמיותר הזה ביום האחרון למלחמה.